Estamos. אנחנו באילת. צ'וביס. אז איפה אנחנו? בשבע. צ'וביס, אנחנו באילת, נכון? טוב, אנחנו באילת, שבוע של טבע. נכון, נכון. ואני רוצה להראות לכם איך צ'וביס סוף סוף יכולה לשחות לבד עם המצופים. נכון? יכולה לבד עם המצפים? יאללה, אז בואו נראה להם. בואו להיכנס! שלום שר! שלום! כיף? אוקיי, את מוכנה להיכנס? אבל את תראי לכולם איך את עושה בלי, נכון? קודם כל צריכה לקפוץ. לא, לא, את צריכה להיות בפנים. אני צריכה להיות בפנים ואני אתפוס אותך. רגע, רגע, רגע. אז אמא תיכנס ואז את קופצת. הנה אימא. טוב, אז תעמדי שנייה ותקפצי לאימא. שנייה, רגע. רגע, אז פה זה 2 מטר עומק, אז בוא נלך יותר לשם. אז רגע, בוא נלך לשם. לשם, לשם צ'וביס. שלום. בסדר. את קופצת למטר 20 מסוגלת? בטח, אבל. רגע. תקפצי את, כי היא מחכה לך. הנה צ'וביס עכשיו קופצת. תעמדי, תעמדי. אוקיי, 3-4 ו... תראי להם איך את עושה לבד, לבד. איזה יופי. זו פעם ראשונה שהיא שוחה לבד. היא הולכת במים. כן, זה כמו הליכה, נכון צ'וביס? זה חושב שנקראת הליכת מים. צ'וביס הולכת במים. רגע, עכשיו תראי לי, תראי איך את... בואי לפה. בואי, תזכי לאבא עכשיו. תזכי אליי. יפה. עכשיו תראי לי איך את יכולה גם לצלול. יפה! נקרא לך כבוד, ממי. עכשיו תזכה אליי. עם הרגליים, עם הרגליים. כמו צפרדע. כמו צפרדע, כן. תעשי כמו צפרדע. עם הרגליים תעשי ככה. תעשי ידיים קדימה, אחורה. קדימה, אחורה. תגידי שלום לחברים שלך, אנחנו מעלים את זה ליוטיוב. למה נראה לך? כן, אני אעלה את זה ליוטיוב. ואני אפרסם את זה בפייסבוק שלך. לא, אם את עושה... מה? מה רע בזה? אני לא יודעת. הנה מיטל בפייסבוק, יש. את לא עושה משהו. טוב, שחררי את צ'וביס, שתזכה. בואי, בואי לשחות לפה. בואי לפה, בואי, בואי צ'וביס. כן. כיף לך? נועה, כיף? טוב. שמית, תגידי, את רוצה להגיד משהו למצלמה? מה את רוצה להגיד? שאני אצלול הכי... שהמשפחה שלי תאהב אותי ותזיק אותי, ושאני אצלול לבד עם אמא. יאללה. רגע, אני רוצה לצלול, 3-4 ו... Oh, my God.
האמת שאני לא רוצה ללכת לסרטון. טוב, נורא כיף לנו פה. לצאת מהמים, אמרנו. האמת שגם אני רוצה להיכנס. אז אני אכנס גם. ביי. טוב, לא היה לי זמן, אבל אז אני מצלם את זה מפה. צ'וביס נכנסת למתקן. מתחת. הנה צ'וביס, אני נראה אם היא יכולה. מנסים לעזור לה, הנה היא, אופה, נופלת. עוד פעם. פעם השנייה היא קטנה, לא נראה לי שהיא תצליח. אולי כן. עוד פעם עולה. כן מצליחה, דוחפים אותה, דוחפים אותה, דוחפים אותה. יש. הצליחה. כל הכבוד. ובום. זהו. זה מקומה 7. אחלה מצלמה. מטל שיוצאת עם נועה זה שר אופה, חוצה טוב, גמרנו. יופ, אחלה לום.